כאילו העץ היה בעצם עם הראש בתוך האדמה. תבין שאתה מוציא אותו ואתה מעמיד אותו הפוך, אז השורשים הולכים כלפי שמיים כזה. כשהגעתי מניו יורק בעצם, לפני 10 שנים בערך. אז זו פעם ראשונה ששמעתי את זה בקול רם כזה. אמרתי לעצמי, זה כזה משהו סוריאליסטי, אתה יודע, כי אתה... לא הייתי רגיל לזה. ואז אתה מרגיש שבעצם יש פה את השורשים הקודמים, עולים וצומחים מחדש עם התפילות. אתה חושב לעצמך, אתה אומר בעצם בסך הכל... בני אדם שרוצים לחיות פה מתוך אהבת המקום, ולא משנה מי הם, ולא משנה מאיפה הם באו. מהחלון הזה היו כך הרבה סיפורים ומראות ודברים וציורים שציירתי. האימא שהייתה קוראת לי להיכנס הביתה, לאכול או לישון. הבית זה המקום ששם אתה... שם אתה מתאחד עם עצמך, אתה בונה משפחה, אתה מגן על עצמך. כשיש את הבית, אז יש מקום גם להיוולד שם. זה כמו רחם, בית. כשאתה נמצא מחוץ לבית, אז אתה שואף לחזור אליו, כי אתה עייף, אתה רוצה לנוח. הבית זה בעצם סוג של לב שאליו הכל מתרכז, וממנו הכל גם יוצא. תאמין שפלשתי לבית ואני צריך לעזוב את הבית, להחזיר את המפתח. אדם נאחז בציפורניו, בדבר היחידי שהיה לו. זה בית שנולדתי, גדלתי, המשפחה שלי. משום שהוא הבין שזה למעשה הייעוד שלו, זו הסביבה הטבעית שלו. הראשון בארץ שלקח חורבות של מקום שאנחנו החרבנו ויצר בזה אומנות. היות והייתי אוטודידקט, אז... גם הענפים האלה לימדו אותי איך לצייר. היו חלומות שחשבתי שיקרה משהו יפה במקום הזה. אז דחפו אותי לסוג של מלחמה. צריך ללחם על הבית שלי עכשיו. זה שאתה גר פה 40 שנה, זה לא משנה. אתה עכשיו תעוף לי פה, אנחנו נבנה פה איזה כביש שנחצה פה. אני צריך להיאחז במשהו שכבר שייך לי, אני גדלתי פה, זה כמו עץ. אני חלק מהנוף הזה. אני האומן היחידי אולי בוואדי שלי בכלל שיצא. השיר הזה נכתב בתקופת הידידות האמיצה בינינו, בתקופת הייאוש הגמור שלי מחיפה. חיפה הרי זאת עיר שאין אמנות, זה עיר עבדים. ואני זוכרת שעלו למעלה להדר וזרקו אבנים על כל חלונות הראווה. את זוכרת את זה? זוכרת שבריצה אפילו איבדתי את הנעליים, מרוב פחד, מי בשביל שלו? אני. היית על סמים מגיל 3? לא הייתה לי אפשרות לא לקנות ספרים ולא לא לדעת על אומנות. זה היה רמברנט, זה היה ואן גוך, זה היה פיקאסו. דרכם הייתי איכשהו מלמד את עצמי.
היות ואני בעצמי נולדתי בבית לא ברור, יכול לקרוא את זה ככה, מכל הבחינות. אז כנראה שאני מצייר עדיין בתים, בתים של אחרים. כשאני מצייר בבית של מישהו אחר, עזוב או לא עזוב, או פשוט... זה באיזשהו מקום משהו שנמצא אצלי. זה גם הבית שלי קצת באיזשהו מקום. כחול הוא היום שלנו. כחול. אם גם לא ידענו כמה זמן יארך.